וכל יום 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 כל שהתשמיש שלהם והעיבור שלהם אותו זמן ואותו סוג, הם מתאברים אחד משני ומניקים אחד לשני. זאת אומרת, כבש ועז שהזמן העיבור שלהם זה חמישה חודשים, הם יכולים לנהוג אחד משני. אומרת הגמרא, שכל בלחי שהתשמיש שלהם זה ביום, הם מולידים ביום ובלילה, בלילה וביום ובלילה, מולידים ביום ובלילה. זאת אומרת, תרנגולת שמתאברת ביום היא מולידה, מטילה ביצים ביום, בנפקמינה ליונטף. אם לא ראית ביצה אצל התרנגולת וחיפשת מוקדם לפני הבוקר ולא ראית, שדשה שהטילה את זה יום לפני זה רק חזר לתוך הגוף שלה ולכן מותר להשתמש בביצה ביונטף. עטלף, שהיא מדברת בלילה, מולידה בלילה ובני אדם וכדומה מולידים ביום ובלילה. רק דג, נחש ואדם התשמיש שלהם זה פנים מול פנים, מכיוון שהם דיברו עם הקדוש ברוך הוא הדג ביונה והנחש באדם וחווה, ולכן הם צריכים להתנהג יותר בכבוד. הגמרא אומרת רשימה של 11 בהמות וחיות, את הזמן עיבור שלהם. תרנגולת זה 21 יום עד שהיא את הביצה, כלב זה 50 יום, וכל דבר יש כנגדו עץ. חוץ מהנחש, הכלב העץ, שכנגדו זה התאנה, שזה גם לוקח חמישים יום. חתול זה 52 יום, כנגדו התות. חזיר זה 60 יום, כנגדו תפוח, השועל וכל השרצים, זה שישה חודשים, וכנגדם העץ, תבואה, שגם נקרא עץ. בימה דקה טהורה, זה חמישה חודשים כמו גפן. בימה גסה, כמו חמור, זה 12 חודש. בימה גסה טהורה, זה תשעה חודשים. זאב אריה דוב, נמר, ברדלס, פיל. וקוף כמו צ'ימפנזה וקוף קטן זה שלוש שנים וכנגדם העץ בנות שוח שזה מין טעינה לבנה פחות איכותית. אפאה זה מין נחש לכאורה, זה מטבר ועכשיו זה קצת שונה, לא שהעיבור זה 70 שנה אלא זה לוקח 70 שנה, גיל 70 כדי לטבר וכנגדו חרוב ועץ החרוב ברגע שמתחיל הפרי לוקח שלוש, שלוש שנים שיגדל הפרי. נחש, העיבור שלה זה שבע שנים, ואין כנגדו, אומרת הגמרא, לרשע הזה הנחש, אין כנגדו עץ, ויש שיטה אחרת שאומרת שיש כנגדו עץ מוכססים. איך אנחנו יודעים שנחש, העיבור שלה זה שבע שנים? מכיוון שכתוב בפסוק, ארורה אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה זה אם היא ארורה מחיית השדה, שהעיבור שלהם לפעמים זה שלוש שנים, אז קל וחומר לבהמה. לכן אומרת הגמרא, יש בהמה, נגיד, חמור שהעיבור שלה זה שתיים חודש, שזה מקולל וזה פי שבע מחתול. חתול זה חמישים וארבע, חמישים ושתיים יום. חמישים ושתיים כפול שבע זה שלוש מאות שישים וארבע, שזה בדיוק שנה של שלוש מאות שישים וחמש יום. אם ניקח את החמור, שזה שבע פעמים כפול, החתול, את החנחה, שזה שבע פעם כפול החמור. <coughs> אומרת הגמרא, ועכשיו נתחיל את הסוגיה של זקני האתונה. זה סוגיה מאוד עמוקה, כמו כל הגדת, יש על זה המון גרו, המון מרשו, מהרל. לא ניכנס לזה, אין לנו זמן בשביל זה, אבל דבר אחד אני אגיד, שהמרשו אומר שהסוגיה הזאת, כנגד תחילת אמונותינו בקבלת התורה, מעלת ישראל ודבייקותם בהשם, על הנבואה והחכמה, והחוכמה שיש בכלל ישראל יותר משאר אומות העולם, החורבן, נצחיות התורה, אריכות הגאולה, כל זה נמצא כאן בסוגיה שכר ועונש. השערת הנפש, זאת אומרת שהנשמה עולה למעלה ומשאירה את הגוף כאן, ומה יהיה בביאת המשיח. הסיפור הולך ככה, הקיסר שאל את רבישוע בן חנניה, איך אתה אומר שהנחש, העיבור זה שבע שנים, אנחנו עשינו ניסוי וזה רק ארבע שנים. אז הוא אמר לו, מה שניסיתם זה נחשים שכבר היו מעוברים שלוש שנים, הוא אמר, זה ייתכן, הם היו אחד עם השני, וחיות לא נמצאים אחד עם השני ברגע שהם מדברים, אז הוא אמר, לא, נחשים הם שונים, הם כמו בני אדם. אז הוא אמר להם, אבל אתם לא בדקתם. מה, אנחנו לא בדקנו? אנחנו חכמים, אנחנו היהודים יותר חכמים מכם. אה, באמת? יש לנו זקני אתונה שהם הכי חכמים בעולם? בוא תעשה איתם איזה מלחמה. אז אמר לו, ומשוב מחנה, בסדר. אני רוצה ספינה עם 60 חדרים וכל חדר 60 כיסאות. הוא אמר, בסדר. עכשיו הוא היה צריך לחפש איפה הם נמצאים. הוא מצא טבח, הוא אמר לו, אתה מוכר את הראש שלך ב... בכסף הוא אומר כן, כמה חצי זוז, הנה חצי זוז, לקח חצי זוז. הוא נתן לו בשר, הוא אומר לא, אמרתי את הראש שלך. עכשיו אתה חייב לי טובה, תראה לי איפה הם נמצאים, אני מפחד שאני אמות. בוא נעשה סימן, אתה תעבור ליד המקום שלהם, אתה תעשה כאילו שתנח, ואז אני אדע שזה המקום. שם היו שומרים, מבחוץ ומבפנים. מי שנכנס נהרג, מי שיוצא נהרג. הוא לקח את הסנדל שלו והפך אותו כאילו שהוא יוצא מהמקום. באו הזקנים וראו שיש סנדל שמישהו יצא, הרגו את הרגו את השומרים מבחוץ. עכשיו הוא נכנס, אבל היה בעיה. הוא ראה חוכמה כאן. הצעירים ישבו למעלה והזקנים ישבו למטה. זאת אומרת, ש... אם אתה אומר שלום לצעירים, הזקנים יהרגו אותך. ואם אתה אומר שלום לזקנים, הצעירים יהרגו, מכיוון שהם יושבים מלמעלה. מה הוא עשה? הוא אמר שלום לכולם. מה אתה עושה כאן? אני חכם יהודי, באתי ללמוד חוכמה. בוא נראה מה אתה חכם יהודי, נשאל אתכם שאלות. נשאל אותך שאלות. הם שאלו אותו 12 שאלות. לכאורה, אומר המרשו, זה נראה שאלות שאין בהן בשום דבר, אבל לא, הן מאוד עמוקים, כמו שהמרשו הסביר מקודם. וזה על פי משל, שאלו אותו, אם בן אדם רוצה להתחתן, הוא הולך למשפחה, ודוחים אותו, האם הוא ילך למשפחה יותר חשובה, מה פתאום, הולכים למשפחה יותר פשוטה. לכאורה, הוא רמז כאן, שכלל, ברוך הוא הלך לאומות העולם, והם לא רצו את התורה, אז הקדוש ברוך הוא לא הולך. לאנשים יותר חשובים, הוא הולך לפחות חשובים, ליהודים, לכן היהודים הם לא חשובים. אז הוא אמר לו, לא, תראו את הסיכה, הוא נעץ את זה בכותל, למטה זה לא נכנס, למעלה זה נכנס. הוא אמר, לפעמים יש מזל יותר טוב, ואפשר ללכת אפילו ליותר גבוה. למה, שאלו אותו, בן אדם מלווה כסף, ולא שאלו לו בחזרה למה הוא מלווה עוד פעם, אז הוא אמר, זה כמו בן אדם שחותך חיטה, והוא לא יכול לסחוב את זה, הוא חותך עוד, ואז באים אנשים ועוזרים לו, ראיתי פשט מאוד יפה, אולי זה היה מהגוין. שבן אדם לומד משנה אחת והוא לא יודע מה הפשט, אז הוא, מה הוא יעשה? הוא ילמד את כל המשניות. לומדים את הכל, ואז יש יותר ידע ואי אפשר להסביר את הכל. שאלו אותו, תגיד דברי שקר. אז הוא אמר, ראיתי אה, פרד, פרידה שהולידה, והיה לה שטר חוב של מאה אלף זוז. אמרו לו, אבל פרידה לא מולידה. אז הוא אמר, זהו, זה השקר. איך שומרים על מלח שמתרכב? אז הוא אמר, הידי השליה של... אבל אין לפרידה פרידה שליה, בדיוק, מלח לא מתרכב. איפה, איפה אמצע העולם? אז הוא אומר ממש כאן, ואם אתם לא מאמינים לי, לכו תיקחו חבל ותמדדו. הם אמרו לו, אנחנו רוצים שתיקח את הבאר שלנו ותביא את זה מהשדה לעיר, אז הוא אמר בסדר אם אתם יכולים לעשות חוט מסובים, אז אני אעשה את זה. הם אמרו, הם אמרו לו, אנחנו רוצים שתתפור את הריחיים שלנו, אז הוא אמר, אם אתם יכולים לעשות חוט מאבן, אני אתפור לכם. איך קוצרים ערוגה? שדה של סכינים, אז הוא אומר, אם הקרן של החמור, אבל אין לחמור קרן, קרן, אז הוא אומר, נכון, וגם אין סכינים שגודלים בשדה. שאלו אותו, איזה ביצה לבנה מתרנגולת לבנה ומאיזה מתרנגולת שחורה, אז הוא אומר, הנה, שתי גבינות, אם אתם יכולים להגיד לי, איזה מהם מעז לבן ומאיזה עז שחור, וראיתי שמסבירים, זה משל לשעיר לעזאזל שהוא כאילו שחור, והשעיר השני ששוחטים ביום הכיפורים, שהוא לבן. שאלו, אם מת אפרוח בתוך הביצה, איך יוצא הרוח שלה? אז הוא אמר להם, מה, מהמקום שהרוח נכנסת. שאלו אותו, השאלה האחרונה, איזה כלי שווה פחות מהנזק שהוא גורם? אז הוא אמר, אם לוקחים מחצלת ומשכיבים אותה, ורוצים להכניס אותה לבית, אם מקפלים אותה, זה כבר לא מחצלת. והדרך היחידית להכניס אותה, זה לקחת גרזם, לשבור את הדלת, זאת אומרת שהנזק יותר ממה שיישבה. אז ברגע שהוא ניצח אותם, אז הוא אמר, זהו, אתם, כמו שעשינו הסכם, אם, אם אתם מנצחים, אתם הורגים אותי, ואם אני מנצח, אתם אוכלים איתי לחם בספינה. הוא הכניס כל אחד לתוך חדר אחד. ברגע שהם ראו עוד 59 כיסאות, הם נרגעו, אמרו, או, oh, החברים שלנו באים עוד מעט. אבל היה 60 חדרים, הוא הכניס את כולם, ולקח אותם לקיסר, והקיסר אמר, הם לא זקני אתונה, תראה איך שהם נראים עייפים, הוא לקח עפר מהמקום מה שלהם, והם התעוררו, התחילו להתחצף לקיסר, אז הקיסר אמר, עכשיו יש לך רשות לעשות מה, רוצה, מה שאתה רוצה לעשות איתם. היה לו מים מה, מהים, שבלו את כל המים. אז הוא הכניס את המים האלה לחוויות, והוא אמר להם, אם אתם יכולים, יכולים למלות חבית, אתם משוחררים. התחילו למלות, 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 אבל זה לא התמלה, מכיוון שזה נבלע. ועד שהם מלאו ומלאו ומתו על ידי זה, שיהיה לכם יום טוב ונעים.